עדיין מדינת ישראל הייתה עושה את הדבר הנכון ומטפלת במוטיבציה של החמאס לראות ולא ביכולת, היינו מגיעים למצב שבו בישראל היום היה הרבה יותר נעים לחיות, גם בדרום היה כלכלה משגשגת ולא היינו צריכים להוציא כספים על המלחמה, כי המלחמה הזאת עולה המון כסף וכל הכסף הזה היה יכול להיות מופנה לעזרה לישובי הדרום ולשכבות החלשות. הציבור הישראלי מבסוט מהמלחמה, תומך במלחמה, אבל זה רק מוכיח שוב את הדלות המחשבתית. הוא גם היה מבסוט בתחילת מלחמת לבנון הראשונה והשנייה, הוא תמיד מבסוט בהתחלה, בוודאי שזה ישתנה. ברגע שהתחילו להרג חיילים זה ישתנה מיד. אחרי 20 הרוגים ראשונים בצהל, הדעת הקהל תשתנה. אני רואה בצער שטייסי חיל אוויר הופכים למכונות, לרובוטים, לכלי הרג, בלי מחשבה שנייה, לוחצים על הכפתור מפני שהם לא רואים את ההרוגים. כך עשו טייסי כל העולם, כך עשו הטייסים הנאצים שהפציצו את אירופה, כך עשו הטייסים הבריטים האמריקאים שהם החריבו את גרמניה בלי, את ערי גרמניה בלי שום סיבה צבאית. אני חושבת שמדינות העולם שותקות בגלל מה שמייצר החמאס, ואני חושבת שחמאס הוא לא מייצג את העם הפלסטיני, לא בפלסטין ולא את הפלסטינים בתוך ישראל, והם מבחינתם חמאס הוא הטרור והם רוצים לחסל אותו, ואני לא חושבת שזה פתרון. הציבור הישראלי חושב שאנחנו הגייס החמישי, הם חושבים שאנחנו בוגדים, אבל הם לא מצליחים להבין שאנחנו יוצאים לכאן להפגנה בשביל להגן על האזרחים משני הצדדים. וחבל מאוד שאנחנו נתפסים בעיני הישראלים שאנחנו בוגדים. אבל אנחנו פה בשביל לעצור את המלחמה, גם על שדרות וגם על עזה. לצערי הציבור הישראלי תומך במלחמה ברובו, נשמעים קולות של גזענות, קריאות להחרים את ערביי ישראל, קריאות להחרים את השמאלנים, קריאות לפגוע במי שמפגין פה. כל הקריאות האלה מראות שהחברה הישראלית עוד לא הפנימה שדמוקרטיה היא מורכבת משני דברים, גם רצון הרוב וגם לשמירה על זכויות המיעוט וזכויות אדם. עזה שבורה, עזה הרוסה, הרבה מאוד אזרחים נהרגו, כולל ילדים, כולל תינוקות, נשים, אלפי בתים הרוסים, נשארו אזרחים רבים ללא קורת גג. המצב ההומניטרי הוא קשה ביותר, ואני חושב שהאחריות היא על ישראל לשקם מיד את ההרס, לשקם את היחסים עם העם הפלסטיני, כי מתקפה כזו היא, אין לה שום סיכוי לחסל את חמאס. מתקפה כזו היא אך ורק תחזק את חמאס בקרב האוכלוסייה האזרחית בעזה. אני חושבת שהתקשורת היא מאוד מגויסת, ואני חושבת שהתקשורת כמו הגנרל רוני דניאל, שהוא קרא למלחמה עוד שלפני שהייתה מלחמה. דעתי בכלל אין צורך בתקשורת, מספיק שיהיה דובר אחד, תחנה אחת ועיתון אחד, מכאן שממילא הכל כתוב, כאילו איש אחד כתב ואמר את הכל. אין כל הבדל ביניהם, זה יום, זה רגע של בושה של התקשורת, אבל זה לא מפתיע אף אחד שמכיר את התקשורת. זאת העמדה הנורמטיבית, הנורמלית, ההגיונית, של להתנגד למלחמה, להרג של אזרחים חפים מפשע, ואני חושבת שהרבה יותר מעניין לשאול את הימין, מה מביא אותה, כאילו מה המחשבה שעומדת מאחורי, אני אצא החוצה עם דגלים כדי להגיד מה, אני בעד שיהרגו אנשים חפים מפשע, אני חושב שזה נכון שרוצחים אנשים. אני הגעתי להזדהות עם המדינה שלי, עם סוף כל סוף שיש לנו נחישות כאן, חוזרים כאן איזה 40 שנה אחורה, מה שלא עשינו הרבה שנים. אנחנו מראים את מה שיש לנו באמת.